במערכת החינוך הישראלית יש המון דברים טובים, אבל יש לה בעיה אחת מאוד קשה, וזה אי שוויון, שהוא אחד מהגבוהים במדינות המערב. למעשה, חוץ מארצות הברית, אין מדינה מערבית שרמת אי השוויון בהישגים בין תלמידים היא כל כך גדולה בה. וזאת המחלה של המערכת. זאת אומרת, אם פעם למשל דיברנו על אי שוויון בהקשר המרכזי של מזרחים ואשכנזים, בהקשר של החינוך המקצועי כהסללה של מזרחים וגם ערבים בהמשך למקצועות צווארון כחול, אז היום מנגנולי ההסללה הם הרבה יותר מורכבים ומתוחכמים. התפיסה של המערכת היא שכל הזמן צריך לקטלג ולמיין תלמידים לפי רמות יכולת. התקציב שמשרד החינוך נותן, יש בו מעט דיפרנציאליות, מעט יותר לחלשים, לפחות ברמה של היסודי והתיכון. אבל האפליה המתקנת המזערית הזאת היא חסרת משמעות נוכח הפער התקציבי שנוצר כתוצאה מכספי הורים, וגם מפערים בין רשויות מקומיות, שרשויות חזקות, כמו נגיד עיריית תל אביב, עיריית הרצליה, מוסיפות אלפי שקלים לתלמיד בשנה, שמשמשים לפיצול כיתות, לתגבור לימודי, להעשרה, לסמסטר קיץ הכנה לבגרות, כל מיני דברים מהסוג הזה. ומצד שני, יש לך רשויות חלשות, ויש הרבה כאלה, וזה בולט מאוד בחברה הערבית, אבל גם בחברה היהודית, שיכולות לתקצב תלמיד ב-100 שקל לשנה. אז אם אני תלמידה טובה, שמצליחה להיכנס לאחד מבתי הספר הבדלניים האלה, והורים שלי משלמים 1,000 שקל לחודש, ועיריית תל אביב משקיעה פר תלמיד עוד 5,000 שקל לחודש, אז אני מקבלת 15,000 שקל יותר מאשר תלמיד שלומד ברשות חלשה, ולרשות אין כסף, ולהורים אין כסף להוסיף, ואנחנו מקבלים חינוך אחר. אין בכלל ספק בזה. משרד החינוך מזגזג עם הסיפור הזה כבר שנים, הוא לא עושה מאמץ שיטתי אמיתי לייצר יותר שוויון במערכת. התקצוב, נגיד, הדיפרנציאלי, העדפה המתקנת שהם הכניסו, היא מאוד נמוכה. זה אומר שהתלמידים ממוינים לפי אשכול חברתי-כלכלי של, או מדד טיפוח של בית הספר, מדד הטיפוח מבוסס על הכנסה של המשפחה, על השכלת ההורים, ובתי הספר במדד טיפוח נמוך מקבלים תקציב יותר גדול. המחקרים מראים שאם אתה רוצה לקחת ילד מהמעמד הנמוך, ונגיד מבית שהוא קשה, שיש בו הרבה בעיות, ולהביא אותו לרמה של תלמיד שבא מבית מבוסס ומשכיל, אתה צריך להשקיע בו פי שתיים. שיעור העדפה המתקנת היום הוא יותר בסביבות 10%. יש כל הזמן ניסיונות, לא רק אנחנו, יש גם חברי כנסת, יש אנשים, יש תנועות, יש התארגנויות, יש המון דברים. זה מאוד קשה לשנות את זה, כי כוחות השוק הם מאוד חזקים, וכי אין במשרד החינוך באמת רצון לעשות את זה. בתקופה של יולי תמיר, היא למשל, דיברה על זה שצריך להפריד את החינוך הציבורי מהפרטי. אבל לא היה לה את הכוח הפוליטי להילחם בכל ההתנגדות לזה. שוב, אותם האליטות שמחוקקות לנו, אוקיי? ושמובילות את המשק, הם האליטות שמקדמות את הדבר הזה. אז זה מאוד קשה להילחם בזה, וזה נובע גם מהיעדר סולידריות בחברה הישראלית, כן? ומהמרוץ אחרי הישגים, ומתרבות הצריכה שהפכה את החינוך למוצר ולא להשקעה חברתית. אז אם ניקח את שר החינוך הנוכחי שלנו, כן, הוא עושה דברים, הוא בנה תוכנית לבתי ספר מאוד חלשים שיהיה להם ליווי, הוא עושה דברים מהסוג הזה. אבל בו זמנית, כל מה שמעניין אותו זה לקדם מצוינות במתמטיקה ומדעים, וליצור את המסגרות הבדלניות האלה. אז, ומה עם אלה שלא מתאימים למתמטיקה ומדעים? השני שליש האחרים? לא איתם. לא שמעתי שיש לו תוכנית אליהם. שמעתי את מלכ"ל משרד החינוך אבואב, מייעד את השליש התחתון לחינוך המקצועי. אז נסגר מעגל, חזרנו 30 שנה אחורה, ואם לא השגת תעודת בגרות, האפשרויות שלך הן מצומצמות, והשכר שלך יהיה נמוך יותר, והסיכוי שלך להיות מובטל יהיה גבוה יותר. בחברה החילונית היום יש קשר מאוד חזק בין כמה כסף יש לך ואיזה חינוך אתה צריך לקנות. וזה בלי שדיברנו, לא על שיעורים פרטיים, כן, שהם גם כן מחלה של המערכת, לא על חוגים אחרי צהריים, רק על מה שנותנת מערכת החינוך נטו.